בליקוטי מוהר"ן כתוב עצה כיצד לעבוד על מידת הכעס. אומר רבנו, בשעה שאתה כועס על מישהו, אתה כועס עליו כי הוא מתנהג משהו לא בסדר בהתנהגות שלו. אולי אתה צודק, אולי הוא באמת לא מתנהג בסדר. אומר רבי נחמן, אבל תיקח את ההסתכלות, מה שראית שהוא מתנהג לא בסדר, תהפוך את הכעס לרחמנות. מה הכוונה? הרי מישהו התנהג לא בסדר, לכן אנחנו כועסים עליו. אומר רבי נחמן, במקום לכעוס עליו, תרחם עליו שהוא מתנהג לא בסדר. על זה עצמו, אותה סיבה שעוררה בתוכנו את מידת הכעס, אומר רבי נחמן, תהפוך את זה למידת הרחמים. תרחם עליו שהוא מתנהג לא בסדר. ואדם משקר, אדם לא מתנהג ביושר בענייני ממונות, אדם מדבר לא יפה, אנחנו כועסים על זה. הרבה פעמים זה מעורר בתוכנו את הכעס. אומר רבי נחמן, תרחם עליו שהוא נמצא במקום הזה. וזה נקרא להפוך את הכעס לרחמנות. את אותה סיבה שמעוררת בתוכנו את הכעס, את אותה סיבה לקחת כדי לרחם על האדם שמתנהג בצורה כזאת. אומר דבר נפלא מאוד. ועל ידי שאדם זוכה להפוך את הכעס לרחמנות ולשבור על ידי זה את מידת הכעס, על ידי זה אדם זוכה להרגיש את שעשועי העולם הבא. מה הכוונה? יש אור גדול מאוד, אור רוחני מאוד גבוה, שיש מחיצה, הוא לא מגיע אלינו. האור הזה זה נקרא שעשועי העולם הבא. זה התענוג שיש בקשר, בדבקות של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. שאין תענוג ואין שמחה ואושר יותר גדול מזה, מלהרגיש את זה. אומר רבי נחמן, איך נזכה להרגיש את שעשועי העולם הבא, את התענוג הרוחני הזה של הקשר של הנשמה בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, על ידי שהופכים את מידת הכעס למידת הרחמנות.